שלום, שמי אוסר וייסגלס ואני הבעלים של תמונת עם מערכות מידע. היום מדבר איתכם על הפתרון של לבתי מלון של מג'נטו. אז בעצם מה היא מג'נטו? מג'נטו היא מערכת e-commerce, וזו חברה בעצם שנקנתה על ידי eBay, חברת eBay העולמית, ונועדה לבניית כל מסחר אלקטרוני דרך רשת האינטרנט. המערכת מובנית ונועדה, כפי שאמרתי, למחירות, ולכן היא מותאמת לכל הצרכים. עם ניסיון של שנים ומאות אלפי אנשים משתמשים בה בכל העולם. אז מה בעצם אנחנו נותנים לבית המלון? לבית המלון אנחנו מציעים שירות של בעצם הזמנות, מערכת וכל ניהול ותפעול ההזמנות דרך האינטרנט, של הזמנות החדרים על פי ההגדרות שבית המלון בעצם מבצע. מה היתרונות של המערכת? היתרונות של המערכת שהיא בנויה מהבסיס שלה למסחר אלקטרוני, הדפים בעצם בנויים לכל דפדפן ולמותאמים לכל מכשיר, האם זה מכשיר נייד, אם זה אייפד, כל מכשיר מובייל שהוא, ויש גמישות לגדילה, אפשרויות למידע על בית מלון ועל האתרים, ואפשרויות הוספה של שירותים נוספים, לדוגמה ספא, טיולים וכל דבר אחר. נשמח להגיע אליכם להדגמה, נשמח אם תיצרו איתנו קשר. זה היה אופר וייסקלאס, מג'נטו לבתי מלון, תמונת עם מערכות מידע.